שון, אני הולכת אימא. אני הולכת, זהו. כפרה אימא, נשמה שלך טהור. אני נוגעת בך כי אתה טהור. אתה חיים שלי היית. אתה סיצוצחל שלי היית. תנהלה את התוכנית ואחר כך תוכלי לחזור לשבת איתו בסדר? אני רוצה לסדר. דצה ביטה, דדי. שנתן ורדה שפיסה עורלו, שמו שיחרו לו. עד גם מכתה סתירה רצה שוילו. עד גם מכתה סופריזירה ומילקי אתה תגיד מה נעשה מלא, סיצוצחל. אתה משאבי המסתנה, דדי. אתה משאבי המסתנה. אתה תגיד מה נעשה מלא. אני כתקי חוסר אותם כששני כל הפה. שניקודי, למה זיקודי? שניקודי, ג'מי צ'וצ'ו, וסמורי פרוקי, דדי. אבל מורה פירו, וגור מורה פירו, וסמורה פירו, כי נאמר לי, איפה אני רוצה, איפה? זהו, הלכתי. הלכתי, הלכתי.